זכאי, זכאי, מה אתה אומר? עלה לי רעיון, אולי... אולי תעבוד פה? אתה רציני? כן, למה לא? טוב, אבל אני לא מוכן או לנקות את הסחורה, או לסדר את הסחורה, או לספור את הסחורה, או לגרור את הסחורה, ובכללי לא מתעסק עם הסחורה. סבבה, אין שום בעיה, רק אתה יודע, שב פה אצלי, תפיץ קצת ריח, מדי פעם תמכור משהו, מה אתה אומר? נשמע מתיש. אני אצטרך 3 הפסקות של שעה, או 2 הפסקות של שעתיים. קיבלת. ומה לגבי תשלום? תשלום? כל סוף יום אתן לך חטיף. אתה צוחק, נכון? אני מאוד מקווה שאתה צוחק. למה? אני לא אסחוב, לא אנקה, לא אגרור, לא אסדר, ובכלל, בכללי, אני לא עושה כלום, רק אנוח, תכלס. וכל זה בשביל חטיף? כן. לא נראה לי. אז לא, לא. וקולה. חטיף וקולה. 2 חטיפים, 4 קולה, ואתה מתחייב להסיק אותי כל השנה. קיבלת. ברוך הבא לקפיטריה מנצורה. כבוד. תודה רבה. ברוך הבא להפסקת הצהריים שלי. שנייה, רגע. ביי, רגע.